אני לא, תקשיב, יש לך רצון לאהבה מוחלטת אינסופית לעצמך, זה אחד. זה קיים, לא להתכחש לכך. בסדר? זה בפני עצמו, אפשר, איך עושים את זה, זה בפני עצמו. אבל שתבין שהרצון הזה הוא מתבטא ב-אני רוצה זוגיות, וזה בסדר שאת רוצה זוגיות כמו שאת רוצה מלא דברים, כמו שאת רוצה לחיות, כמו שאת רוצה לבריאה. עכשיו, אבל שתביני שאם את כל הזמן בראש שלך נמצאת, אני רוצה את המושלם, רוצה את השלמות, דרכו, את לא יכולה להתאר במישהו אם את כל הזמן אומרת אני רוצה מושלם. אין אופציה כזאת, את מבינה מה אני אומרת? אני אומרת את זה, אתה צודק, אני אומרת לך את המודע. בתת מודע שלך. אני רוצה להתאהב, אני לא אומרת, גם אין רשימה מה הוא צריך להיות. תקשיבי, ופל בלגי אחת לאחרונה אחת, למה? היה לך טעים, נכון? היית רוצה לאכול עוד? כן. אם אומרים לך שאת אוכלת כמה שאת רוצה, ואת נשארת הכי רזה וזה, היית אוכלת כל היום? למה לא, נכון? אה? למה לא, מה אכפת לך? תאכלי כל היום, אה? ונמאס מסוים. לא, ונאכל ונקי וימאס עוד פעם, בסדר? מה? היה שם רואה שלי. לא ימאס לך. לא משנה, אני רוצה לאכול עד שימאס לי, בסדר? לא משנה. מה אני מנסה לומר? עכשיו אני אסביר לך איך מתאהבים. אז מה צריך לעשות? מעשי? אני אסביר לך איך מתאהבים מעשי. תקשיבי, מה זה התאהבות? התאהבות פירושו אוהב. מה זה אוהב? מה שעושה לי טוב אני אוהב. לא, מה שעושה טוב אוהב, לא עושה רע לא אוהב. בסדר? עכשיו, בפשיטות, את מכירה מישהו? עכשיו, אם את בראש שלך כבר נמצאת, אני רוצה להתאהב. אבוד, נגמר, אין, תשכחי, בסדר? למה? קודם כל, איך את יכולה להתאהב? אותה לא מכירה, מה את איך את התאהבי? אם את אומרת, לא, אני אתאהב או לא אתאהב בו, איך אפשר לדעת? את עוד לא מכירה אותך, איך תתאהבי? לא, אבל אני לא מתאהבת בו. אני, אבל אי אפשר, אוקיי? עכשיו, ודבר נוסף, כי אם את מראש מגדירה, אני רוצה להתאהב, את לוקחת את כל הציפיות שלך לאהבה מלבישה עליו. אבוד, אין אופציה. עכשיו, מה צריך לעשות? להתחיל בקטן. מכירה מישהו? הוא נראה לך מעניין, תחיל, אם לא מעניין אותך לקרוא מה הוא כתב, אז שקרים, הלאה, יש עוד אחד, בסדר? את אומרת, אוקיי, מה הוא כתב? עניין אותי, יפה, כבר דיברתי איתו. איך דיברתי איתו? במציאות ההתכתבות. הוא כתב משהו, קראת, וואלה, מצחן בעיניי סגנון הכתיבה שלו, יכול להיות שמצחן בעינייך, שהוא בכלל יודע לשלם למישהו שיכתוב לו, גם יכול להיות, נכון, כי זה לא שהוא כתב, אולי מישהו כתב, אבל לא משנה, וואלה, הוא לפחות מכיר מישהו שמעניין אותי, בסדר? תתחילי מקטן. אני רוצה, בא לך, מעניין אותך לקרוא מה הוא כתב? כן, יפה, מתקשרת. הוא התקשר עכשיו, בלי המשחקים של הוא התקשר אליו, מתקשר אליו. עזבי, זה לא מעניין. את רוצה מה, בן אדם עניין אותך? מתקשרת, את התקשר. דיברת איתו. מה דיברת איתו? על מה שדיברת איתה. דהיינו, יום יום. לא הסיפורים, מי אתה, איפה אתה, זה ילדים, זה לא מעניין, שכחי. אלא אם כן, את ממוקדת מטרה. אני רוצה עכשיו שלושה ילדים, אתה רוצה? לא רוצה? זהו. אבל זה לא מטרה, אנחנו מדברים עכשיו על אהבה, נכון? אהבה? בכללי, כאהבה, לא כתכליתי, אני צריכה משהו. עכשיו, את מדברת איתו על מה שאת מדברת איתה. על מה שאת מדברת איתה. זאת אומרת, דיבורים רגילים לגמרי. מה שמדברים בבית קפה, תחשבי שאת עושה את זה בבית קפה, מדברת. דיברת איתו קצת, מה לך להיפגש, נפגשים, מדברים. עכשיו, איך נוצרת ההתאהבות? מזה שנחמד לך לדבר איתו. נחמד לך לדבר איתו, הוצאת איתו, הולכת איתו, זה נחמד לך? כן, עכשיו תמיד ההתמקדות שלך נחמד לי להיות איתו בקשר או לא. זו השאלה. לא מתחילה לחשוב בראש הרגע, אולי יש מי שחרר יותר טוב, אולי זה, אז מי את הסיפורים האלה? לא, אני אפילו לא שופטת לפי, אתה אומר, מצא חנבל מה שכתב. אני מגיעה לדייט ראשון. אני לא מרגישה, אני לא מרגישה איזה חיבור, אני לא מרגישה איזה משהו מיוחד. זה בדיוק מה שאמרתי, מה אמרתי בהתחלה? תקשיבי. תקשיבי. קודם כל, אין כמעט אופציה סטטיסטית שפתאום יגיע לכאן בדייט ראשון. אין אופציה כזאת, אוקיי? אין אופציה. את חושבת שאת בדייט ראשון יכולה להגיע ללב של מישהו? שבסוף את תגיד, וואלה, נגע לי בלב, יכול להיות? למה שזה יקרה? למה שזה יקרה? בסדר, אבל יש משהו, איזשהו... תקשיבי, תעצרי. אז בואי מרגיש. תקשיבי, והאנרגיה הזאת משאירה אותך לבד, בסדר? אז תקשיבי שנייה, תקשיבי, אני מסביר לך. זה משהו שאני אסביר לך, בשיחה אני מבינה כל מה שאתה אומר. את פספסת משהו, תקשיבי שנייה. אמרתי לך הדבר הראשון, כשאת הולכת להכיר מישהו, אל תחפשי את האהבות. אמרתי לך, מה את אומרת? אני לא מסיימת את הדייט הראשון בתחושה מיוחדת.
את מחפשת את זה, זה מה שדופק לך את זה. אל תצפי לזה. אם זה יקרה, זה יקרה איתו, ואם זה לא יקרה איתו, זה לא, אתה יקרה מישהו אחר. ואם זה לא יקרה, זה לא יקרה, בסדר? אבל אם את מראש בא, אני רוצה מישהו ש... אני אתלהב ממנו, שאני פרפרים. אין כזה במציאות. אתם לא מבינים? אבל יש כזה. אני יודע מה קורה לכם בראש, תראו. אבל יש כזה במציאות, למה אני כזה לא מציאות? יש, אבל אני לא מוצא. לא, לא. לא, אבל זה היה. אתה פוגש אותם, הוא עושה לך פרפרים באותו רגע. היו לי, אבל זה נגמר. תקשיבי, הוא עושה לך פרפרים באותו רגע, ואחר כך אני מסלח לך, אז מה זה נתן? ואז הוא מתחדן את איתו, ולמוחרת הפרפרים באים מספיק. אני לא אומר, מישהו הזה שלא עושה לי פרפרים מלכתחילה, זה יכל להיות איתו. זה בדיוק, אבל היא, אבל היא לא עוברת את, אבל היא לא יכולה, אבל היא לא מצליחה לעבור. אם אין פרפרים, נגמר. תקשיבי, תקשיבי, אני מסביר לך, התאהבות, התאהבות, תקשיבי, התאהבות זה תהליך, זה משהו שנוצר. כשהיית בת 16, הנה יש לו זה, התאהבתי, זה בסדר, עכשיו את בן אדם בוגר, את לא מתלהבת משטויות, אף אחד לא יכול לעשות עליך דאווינים, זה כבר לא, אם אתה ככה, זה לא, אתה גם ככה וגם. בגיל הזה כבר כולם מכוערים. כן, כן. תקשיבי, אני מסביר לך. היא עוברת של בית עלמין. את אומרת, איפה אתה רוצה לקנות את החרחים? בוא נלך לי. בוא נלך לבעיה משותפת. תקשיבי שנייה, אני מסביר לך פעם. שהיית יותר צעירה, היו לך יותר ציפיות, וזה לא משנה למה, עובדתית, יותר היה קל להלהיב אותך בחיים באופן כללי. אומרים לך, את רוצה זה, מתלהבת, רוצה זה, מתלהבת. היום, בכלל בחיים, אין הרבה דברים שמלהיבים אותך. יש איזה דברים שמלהיבים אותך? זה מלהיב אותך, מרתק אותך, מה יש כאלה? אם כן. אני לא יודעת, אני... בעניין הזה, יש כאלה, יש כאלה, מה? בעניין הזה אני כל... לא, לא באהבה, לא, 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 לא. בכל דבר, כאילו זה פעם ראשונה, כאילו... משהו חדש, אני כן מתלהבת, מה אני מתלהבת? מה זה מתלהבת? זה לא שיוצאת מגדרי, אבל... אבל מבחור את רוצה יותר, נכון? כן. אז זה מה שאני אומר, זה מה שאני אומר, את לא מספיק לך שתתלהבי ממנו כמו שהתלהבת בפעם הראשונה, את רוצה? את רוצה הרבה מעבר לי אני מתלהבת מסרט. אבל מה אני מנסה לומר? שכשהיית יותר צעירה, החיים הלהיבו אותך בכלל באופן כללי יותר מאשר היום. היום את פחות מתלהבת מזה, פחות מתלהבת מזה, למה? כי את פה מכירה מה קורה אחר כך. את כבר יודעת שלסרט יש סוף, ושזה שהוא חכם יש לזה חסרונות, וזה שהוא זה יש לזה חסרונות. את כבר יודעת מראש מה החסרונות, מבינה? אי אפשר להדהים אותך. אם נגיד עכשיו תקחי את העשרה, את השלושה דייטים האחרונים שלך, ותקחי את עצמך, תחזירי את עצמך 10 שנים אחורה, 20 שנה אחורה, יכול להיות שהיא מתלהבת, וואי, זה, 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 נכון? אבל היום, לא, אם השכל שלך לפני 20 שנה, היית מתלהבת, וואה, כמה זה וזה וזה. אבל היום, את כבר יודעת מראש, נו, וזה ככה, וזה ככה, וזה ככה, זה כבר יותר, כאילו יש את השגרה. עכשיו, ולכן, אבל את מצפה לבום. אין ממש הרבה, עכשיו, אם היא הייתה אומרת לי, אתה יודע, הכי מלהיב אותי בחיים, טיולים, נגיד, הכי מלהיב אותי בחיים, טיסות. היא אומרת לה, אם תכירי טייס, הוא יעשה לך את זה. למה? כי זה מה שמרגש אותך. אבל אין שום דבר שממש מלהיב אותה, ואחרי מה שהכי מלהיב אותה, היא אומרת, אני רוצה שהבחור ילהיב אותי יותר. אז זאת אומרת, שום דבר לא מלהיב אותה, מי יודע מה. עכשיו, מה את רוצה? אני אגיד לך מה יכול להלהיב אותך. לא דברים חומריים. אני מבינה מה שאת אומרת. אם הייתי אומרת, תשמע, אני רוצה משהו חומרי, אז תגיד, אוקיי. תחפשי מישהו עשיר, אפילו שהוא זקן. נכון, או, נכון. או אם את רוצה רק סקס, תמחים צעירים, וגם זה יש. אבל אני אומרת לך שבעצם אני רוצה להרגיש את האהבה הזאת, ואתה אומר לי, זה לא קיים. לא, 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 אתה אומר, לא, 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 לא. תקשיב, יש אהבה, ויש אהבה גדולה, ויש אפילו אהבה, אין לי סופית פחות אחד. בסדר? אבל אני מסביר לך עוד פעם. אם הלב שלך... תקשיבי, תביני, הלב שלך רוצה אהבה אינסופית. אני אומר לך, אהבה אינסופית אי אפשר לקבל עם בן אדם. אין אופציה כזאת. אני לא נגדך, אני בעדך. תעשי שאלה חדשה, איך להשיג אהבה אינסופית, אני אתן לך את התשובה. בסדר? זה בפני עצמו. כשאת באה לזוגיות מראש, את צריכה לדעת שאת הולכת להכיר מישהו שיש לו חסרונות, ושלך יש חסרונות, ובתוך החסרונות את אוהבי אותם וכו' וכו', אבל לא באינסופי. לא באינסופי, אינסופי. עכשיו, שנייה, עכשיו. אבל זה דבר שקורה מעצמו. זה לא בבת אחת. את יכולה להגיד,
כאילו, זה לא יכול במד אחד. מה רציתי? בסוף הפגישה, וואלה, בן אדם הזה, אני אוהבת את כל החסרונות שלו. אתה לא מכירה את החסרונות שלו, אתה לא מכירה את היתרונות שלו, עוד לא קרה ביניכם כלום. לכן, תנסי מה שנקרא לחיות את הרגע. מה זאת אומרת? הכוונה היא, תראי, בסוף זוגיות זה משהו מוגדר. בסוף זה משהו מוגדר. בסוף זה, אני אוהבת אותו, ולא אוהבת אותו. או הוא לא אכפת לי שהוא ימות, הוא אני לא רוצה כאילו שיהיה לו בציפורן שם, בסדר? זה בסוף. אבל בהתחלה זה לא מתחיל משם. אי אפשר, זה לא, אי אפשר בבת אחת. אני רוצה לפתוח עסק שביום הראשון ירוויח מיליון דולר. אין כזה. אתה יודע, אני באתי לעסק, רציתי להיות מיליונרית, ולא הרווחתי כסף, אפילו הפסדתי, סגרתי את העסק. אין עסק שאת פותחת אותו ומרוויחה. אין כזה, יש כזה, נכון? ממלאים לא טוב וזוכים, נכון? יש גם עסקים כאלה, אחד ל-100 מיליון, נכון? כן, סטטיסטית. לא, גם סטטיסטית. יכול להיות שתפתחי עסק שבוע ראשון תרוויחי אין סוף. יכול להיות כאלה מזל, בסדר? יותר מזל מסתכל. אבל אין סטטיסטית כזה דבר. אז אני אומרת לו, אני כן רוצה כזה דבר. אתה רוצה כזה דבר? מול עצמך את יכולה להשיג את זה. שבי עם עצמך, תעשי התבוננות פנימית. מה הבעות שלי עם עצמי? למה לא אוהבת עצמי? מה הקטע? תגיד למצב שאת אוהבת את כולם, שמבחינתך לא משנה מה קורה, את אוהבת את כולם. בסדר? זה משהו שלך מול עצמך. עכשיו, שנייה. עכשיו, במקום שאת אוהבת את עצמך, במקום עכשיו שתבין, את יכולה להגיע לאהבה כל כך גדולה, שמבחינתך את אוהבת לחיות, את אוהבת למות, את אוהבת להיות חולה, את אוהבת להיות בריאה, את אוהבת הכל, הכל אוהבת, אוקיי? הכל. כל כך אוהבת שמבחינתך, שוחרר שיא החופש, להיות עולה אמא שלך, בסדר? עכשיו, זה עניין אחד. אחר כך, את עדיין אומרת, אני רוצה לחיות ולא למות, אני רוצה לבריאה ולא חולה, אני רוצה לאכול ולא זה, ואני אפילו רוצה לאכול ואפל כזה וכזה וכזה, אוקיי? בסדר, עכשיו, בתוך העולם שלנו של הנפרדות, סיבת תוצאה וכו', עכשיו מתאהבים. אבל את לא יכולה להרבב אותם, את כאילו מנסה לצפות להשיג את המוחלט, את ההוא שזה, ממישהו. מה את רוצה ממישהו? מה את רוצה ממנו? ואת עוד רוצה שזה גם יהיה בפעם הראשונה. את מבינה? את אומרת, אני עכשיו רוצה שהוא יעשה לי ריגושים כאילו פגשתי את אלוהים. אי, מה את רוצה? מבינה? אני מבינה חמצן בשכל. לא. ככל שתביני אותי יותר, ככל ש... איך מוציא, איך? אז אני מסביר לך עוד פעם עוד פעם. יש פה שני מתיבים, שנייה. יש פה הדברים, תקשיב, יש עוד בשורה טובה, תקשיב. ככל שתביני יותר טוב את מה שאני אומר לך, הדברים יסתדרו מעצמם. כי הציפיות שלך יהיו שונות, ואז ההתנהלות שלך תהיה שונה. אם את תביני מה אני מסביר, תביני בדיוק. אני רוצה מוחלט, שם. אני רוצה יחסי, שם. זהו. כשאת הולכת לדייט, אני הולכת ליחסי. אני רוצה מוחלט, הולכת להתבודדות, בדיוק. זהו. את יודעת מראש למה את הולכת. לא, אני רוצה ללכת לשם ולקבל את מה שיש שם. אפשר, בסדר? זה קשה מאוד. בסדר? את מוכנה להתאמץ? אני יכול לתת לך מישהו שתאהבי רק אותו באהבה אינסופית כמו את אלוהים. כמה את מוכנה להתאמץ על זה? מוכנה באמת להתאמץ על זה? אני יכול להביא אותך את ההוצאה. את אומרת, לא, תקשיב, אבל בתוך 3 ימים. עד 3 ימים יהיה מוכנה.